במידה ואתם במחשב הרגיל שלכם, אתם לוחצים על הקישור שנתתי לכם, וזה ישר מוביל אתכם למקום הנכון. במידה ואתם בנייד, אתם לוחצים על תמונת הפרופיל שלכם למטה, מצד שמאל לימין, תלוי אם זה עברית או אנגלית. זה מביא אתכם למסך הזה. אתם יורדים להגדרות, לוחצים הגדרות. בהגדרות אתם יורדים למטה, מחפשים את עוקבים ותוכן ציבורי, ואז אתם מחפשים מי יכול להגיב על הפוסטים הציבוריים שלכם. כרגע, רק על הפוסטים הציבוריים, זה לא משנה את ההגדרות לגבי הפוסטים הפרטיים שלכם. עכשיו, במקום רק חברים, אתם משנים את זה לציבורי, וככה כל מי שגם לא חבר שלכם יוכל להגיב על הפוסט הזה. יוצאים וסיימתם. ועכשיו, בפוסטים הציבוריים שתגדירו, כשתשתפו את הפוסטים של בארי, גם מי שלא חבר שלכם יוכל להגיב.